אני רועי קטלן מסטודיו K, והיום אנחנו עומדים לדבר על תוכנה לא חדשה בשוק, אבל חדשה בחודשים האחרונים, גרסה חדשה נקראת Lightroom 3. אחת התוכנות האהובות עליי לעבודה בקבצים מרובים בפוטושופ, ובכלל, אם אני נכנס לקטע של עריכת תמונות, היום זו התוכנה המובילה בשוק לפי דעתי האישית לעריכה. אז קצת הלך מסודר פה, תסתכלו על החטא של המחשב, בצד שמאל נמצא הפולדרים שלי, אני כרגע נמצא בחלון שנקרא אימפורט, אחרי שנכנס את האימפורט זה לוקח אותי ללייברי. פה למעלה יש לנו לייברי, דיבלופ, סליידשו, פרינט וווב. ובלייברי מופיע כל התמונות שעשיתי להם אימפורט מהפעם האחרונה, כרגע עשיתי את שלושת אלה, ויש לי יכולת לתקן אותם במיידי. בכוונה בחרתי תמונה קצת קהה, תמונה במצב טוב ותמונה שצולמה כמו שהיא. אפשר להעלות את האקספוז'ר, למשל אני בוחר, בוא נגדיל את התמונות, שתראו אותם טוב. יפה מאוד, אז אני בוחר תמונה מספר 1, אני יכול לגעת פה בקונטרול פה, יש לי להעלות את האקספוז'ר ב-1 או 2 F'ים, אני יכול להעלות אותו ב-1, תקף תראו את השינוי. אפילו בעוד שניים, יפה מאוד, פתחתי את התמונה כמו שצריך. וזה טיפול שאני יכול לעשות קבוצתי לכל התמונה. גם את האוטוטול אני יכול ללחוץ והוא מחזיר לי בחזרה לפי מה שהמחשב חושב. אני יכול לשנות את ה-white balance שיהיה אוטומטי. וכדומה. אחרי שתיקנתי לצבעים שאני רוצה, ואני רוצה לקחת למצב של יותר דיטל על התמונה, אני נכנס לדיבלופ, ובדיבלופ יש לי פרסטים שמצד שמאל פה, שבעצם כמו שאתם רואים משנים לסיפיות, לשחור לבן, לכל מיני סוגים של צבע, קולטון, חימומים, מקררויות וכדומה, וגם פרסטים אישיים שאני בונה לבד עם העבודה שלי, שבניתי לעצמי. שמקצרים את התהליכים, למשל רוצה תמונה בשחור לבן עם רד פילטר, לוחץ עליה, בום, שחור לבן רד פילטר, ישר בצורה יפה, נקייה וכדומה. עכשיו אנחנו נדבר על איך אנחנו עובדים עם תמונה ברמה הבסיסית. מה שיפה בתוכנה הזאת, עשית טעות, אתה לוחץ על ריסט, היא חוזרת להתחלה שלה, אתה יכול לעלות את האקספוז'ר לבד כאן בצד ימין, יש לך את כל מה שצריך, שזה אקספוז'ר, ריקאברי, פיל לייט, בלקס, ברייט, קונטרסט, וכדומה, הנה אני מלא את האקספוז'ר בכמה רמות ואת הברייטנס, יפה מאוד, קצת צרוף לי פה בצד שמאל, אז אני הולך לריקאברי ונותן לו ריקאברי, הנה הוא תיקן לי פה את הצבעים, ועכשיו אני רוצה לעשות טיפה יותר קונטרסט, מעלה את הקונטרסט למעלה, מעלה את הקלירטי שיהיה חדות, תסתכלו על העיניים, יפה מאוד, וברגע שאני מרוצה אני יכול לשנות את הטמפרטורה של התמונה, יותר קרה, יותר חמה, בכוונה אני הולך לקיצוניות שתראו את ההבדלים ואני בוחר את הצבע שהכי נראה לי נכון. שלב ראשון של העריכה, אחרי שאני מרוצה אני מחליט שזה בסדר, אני עובר לשלב השני של העריכה של פוטרט. יש פה מברשות, פה בצד ימין למעלה יש את המברשות, לוחץ על המברשת, יש לי פרסטים קיימים, custom, exposure, brightness, contrast, saturation, clarity, sharpness, color וכדומה. אני כרגע רוצה לעשות soft skin, בגלל שזה פוטרט אני רוצה לנקות את האור שלה, אני בוחר soft skin ומתחיל לעבוד על האור שלה. כמו שאתם רואים האור נהיה רך בצורה יפה. מה שזה נותן לי בעצם, זה נותן לי את היכולת לעבוד על הטקסטורה ולמחוק גבשושיות באור, חצ'קונים וכדומה. אחרי שסיימתי לעבוד על האור שלה, בוא נראה לכם את ההבדלים. אני עובד פה על האור בצורה יפה, אחידה. יש מה שנקרא מברשת חכמה, היא מזהה שאני עובד על צבעי אור והיא עובדת רק עליהם, אז אם אני נוגע בלבן היא לא תשרוף לי אותם, אתה לא חייב להפעיל אותה, אבל זה כלי שמאוד עוזר. וברגע שסיימתי לנקות אותה, בניקוי הראשוני, יכול להיות שזה יספיק ויכול להיות שלא, אם זה לא מספיק נכנסים לפוטושופ לדיטל, במקרה של הבחורה היפיפייה הזאת היא לא צריכה יותר מדי,
אנחנו לא ניכנס לרמה אינטנסיבית. נגיד עשיתי טעות ואני לא רוצה אזור מסוים לנקות אותו, אני לוחץ על Alt ונהפך למינוס ואני יכול להוריד, מחזיק אותו וזה יכול להוריד אזורים שלמים. עוד משהו שיש פה, כלי במברשות, גמרתי לעבוד, אני עושה new, מברשת חדשה, בוחר לעצמי למשל, לדוגמה יש פה burn color, sharpen, יכול לעשות sharpen, אני מספיק לפרס, שנקרא IPAP, בעצם מורים מוציא לי את העיניים החוצה בצורה יפה, מה שאני עושה, אני מעלה את החשיפה שלו, של ה-exposure, ב-0.10, קצת brightness, contrast, ועובד על העיניים בשביל להוציא את העיניים יותר חזקות, יותר יפות, יותר עם contrast, יותר עם צבע טיפה. אחרי שעבדתי על העיניים וסיימתי לעבוד עליהם, אני יכול לחזור בחזרה לגודל הרגיל של התמונה, וזו התמונה אחרי. מה שכן עוד אני יכול לעשות כאן זה לבחור את העיגול, שהוא בעצם מברשת שעושה clone או heal לפצעים, לדברים שאני לא רוצה בתמונה, למשל יש לה פחור לנזם באף ואני לא חושב שהוא מתאים לי כרגע לעבודה שאני צריך, אני פשוט עושה לה לוחץ ומעתיק את מה שצריך לצד השני. בואו נזיד את זה הצידה טיפה שתראו את זה עוד פעם. אני יכול להגדיל ולהקטין את העיגול, אחרי שהנחתי אותו אני מגדיל עיגול חדש, לוחץ ופשוט מעתיק, כמו בפוטושופ בדיוק, מעתיק אזור, הוא יפתח לי כאן עוד עיגול ומעתיק אזור שלם ואומר לו מאיפה להעתיק, אם הוא האוטומטי לא עבד כמו שצריך, לוקח אותו לכאן ומעתיק את האזור בשביל למנוע שם, בואו נוציא את העיגול שתראו, בשביל למנוע שם את החור של הנזם, העתקה, אין חור של הנזם יותר, יפה. עוד דברים שאני יכול לטפל בהם עם המכשיר הזה, למשל לדוגמה, זה נקודות החן היפות שלה, אבל נגיד יכול להיות שאנחנו רוצים אור חלק לגמרי, אנחנו לא מעדיפים כרגע שיהיה שם איזשהו נקודת חן, אפשר להעלים אותה וכדומה. אנחנו לא משנים את הגודל, לא של הפנים, לא של השפתיים, אנחנו לא משנים את הדברים האלה, אנחנו משנים אותם בצורה טבעית, אבל הנגיעות הסטנדרטיות הן מספיקות. עוד כלי מהיר וטוב זה cropping tool, במקרה הזה זה צילום פנים, אני פשוט נכנס יותר קרוב אליה, הוא שומר על הפרופורציות של התמונה, תמיד עדיף צלם ברו, התמונה הזאת היא רו, ויש יכולת עבודה יותר טובה. אחרי שמצאתי את הזווית שאני רוצה לעבוד איתה, אני לוחץ Enter ומעלים את חלק מהתמונה שאני לא צריך. זהו, קצת היכרות עם התוכנה Lightroom, אני ממליץ בחום לעבוד איתה, היא מקצרת תהליכים ומונעת שעות בפוטושופ שלא צריך, בממוצע על עבודה של 1,000 תמונות, נגיד מה שאני צילמתי, שהיו לוקחות לי יום או יומיים, 1,000 תמונות לוקחות לי בסביבות השעתיים, שעתיים שלוש בפוטושופ, בלייטרום, סליחה. אז לעוד שאלות אני אשמח לענות, ואני אכנס טיפה יותר רציני עם לייטרום בהמשך, שיהיה לכם שבוע נהדר, אני רואי מסטודיו קיי, ואשמח לקבל מכם אימיילים www.roik.co.il, אם יש לכם שאלות, תשובות, אשמח לענות. יום טוב, שבוע נהדר. שלום וברוכים הבאים לשיעורי צילום. אני רועי קטלן מסטודיו קיי, והיום אני הולך להסביר לכם על התוכנה לייטרום. מה שאתם רואים פה כרגע, יש לנו בעצם, כשפותחים את התוכנה, למעלה מצד ימין יש לנו library, develop, slideshow, print the web, כשאנחנו מדבר על library כרגע, נכנסנו ללייברי, ואנחנו רוצים להזמין תמונות ללייטרום, אנחנו רוצים לעשות import של תמונות שצילמנו, אנחנו לוחצים על import, ברגע שלחצנו על import, יפתח לנו חלון נוסף, והחלון הזה אפשר דרכו לקחת תמונות,
בואו נתחיל מהחלק העליון, יש לנו פה copy as dng, copy move or add. בעצם מה שזה אומר זה יכולת שלנו או להעביר רק את התמונות, או לקחת את התמונות, או לעשות העתק מדויק, או לקחת אותם בלי להעתיק אותם ממקום מסוים, ואני תמיד עושה copy בגלל שאז יש לי שני העתקים, גם בארדיסק עבודה וגם בארדיסק גיבוי. אחרי שבחרנו את הצורה הרצויה שלנו להעביר את התמונות, אנחנו לוחצים על import, אני כבר עשיתי את זה, אנחנו נדלג, אז אתם לוחצים פה למטה מצד ימין על מקש ה-import, בוא נעשה cancel, ואחרי שעשיתם import לתמונות, בוא נעשה את זה בעצם, למה לא? import, הוא ייפתח, הוא קצת כבד לו כרגע עם התוכנה, ואני אבחר את התוכנה, שנייה, תסלחו לי את התמונות, בחרתי אותן, והתמונות שלנו מופיעות לפי הסדר שצילמנו אותן פה למעלה. פה למטה מצד ימין יש לנו thumbnails, אפשר להגדיל אותן כמו בכל תוכנת עריכה, או להקטין, אני אגדיל אותן בכוונה שנוכל לראות אותן, ועכשיו אני רוצה לעבוד על תמונה. קודם כל בפרסטים עצמם פה מצד ימין, ב-Quick Developed, אם אתם לא רואים Quick Develop, יש לכם משולשים קטנים בכל התוכנה ואפשר לפתוח, ואז יש Quick Develop. אפשר לעשות תיקונים לתמונות, לכל התמונות אפשר לעשות. למשל, לדוגמה, אני עושה Ctrl-A בשביל לבחור את כל התמונות, ואני אחסות לו White Balance Auto, ואז הצבע של התמונה משתנה לכל התמונות, כמו שאתם רואים. או לדוגמה, אני חושב שהחשיפה פה יותר עמידה, אני יכול להוריד חשיפה לכל התמונות. זה כבר חוסך לי המון עבודה, שבפוטושופ הייתה לוקחת לי עם בצ'ים מסוימים, או הייתה לוקחת לי המון זמן בקיצור. אחד הכלים החזקים ביותר זה יכולת לשלוט בהמון תמונות בבת אחת, וזה נהדר. עוד אופציה זה לקחת פה בטריטמנט, בקלר, ולהפוך את כל התמונות לשחור לבן, בבת אחת. עוד חלק מהתמונות, שאני עובד על חתונה לדוגמה, אני בוחר 30-40% מהתמונות אוטומטית והופך אותם לשחור לבן, ואז נוצר לי שחור לבן יפה, אמיתי, דרך הלייטרום. זה השלב הזה, אנחנו רוצים לעבוד על תמונה ספציפית, אנחנו הולכים למעלה מצד ימין לדיבלופ, ובדיבלופ יש לנו, אנחנו יכולים לעשות ריסט ותמיד לחזור למקור, תראו מה קורה אם אנחנו עושים ריסט, חזר למקור, ובדיבלופ יש לנו פה יכולת שליטה על טמפרטורה, צבעים, exposure, כמו שאתם רואים, כל הכלים שאתם צריכים בשביל לעבוד בצורה מקצועית נמצאים בצד ימין. בצד שמאל יש לנו יכולות פילטרים שנותנים לי יכולות שליטה. אם אתם לוחצים על Prests ו-Lightroom Prests, נפתחים לכם כל מיני פילטרים, למשל שחור לבן אומנותי, לדוגמה. או בכלל, יש לנו, כמו שאתם רואים, משתנים מצד ימין, צד שמאל למעלה, המסך, אפשר לבחור כל מיני אפקטים ולעבוד על חשיפות ועל כל מיני דברים מגניבים במחת פילטרים. זה השימוש הבסיסי בלייטרום. עוד דבר שאני רוצה לדבר עליו זה הכלים שלי. בוא נעשה ריסט עוד פעם בשביל לחזור לצבע. אחרי שראיתי שהתמונה פה ממש צהובה, צהובה מתחת למנורה, בוא נגיד אני רוצה לנקות את הנקודה הזאת של התינוק פה, אני הולך לעיגול הזה, מקטין אותו, כל אחד והעכבר שלו, מסמן נקודה, ונוצרת לי עוד עיגול, עיגול שממנו אני מעתיק את הסורס ומעלים את החצ'קון הקטן הזה, עושה פה עוד דוגמה. זה דבר ראשון, דבר שני זה כלי הקרופ, לחתוך את התמונה, אז אם אני רוצה לעשות קרופינג, אני פשוט, לא, מה שעשיתי פה זה כלי אחר, זה ה-graduate filter, סליחה, נעשה לו reset עליו. אפשר בלייטרום, תוחצים פה את למעלה על reset של הכלי, הוא יעשה reset רק לשלב האחרון שעבדתם עליו. אנחנו הולך פה ל-cropping tool, הוא שומר לי בצורה יפה, הוא מראה לי את החילוקה של הפריים לשלשות, ואני יכול לעשות לו cropping. double click, וה-cropping נכנס חזק. כבר התמונה נראית לי טיפה יותר טוב, כמו שאני אוהב אותה, אני אוהב מאוד שחור לבן, ואני אוהב שחור לבן שהוא עם קצת גריין, עם קצת רעש בתמונה, אופה, לא כל כך רעש, וזהו, בוא נעשה כזה, קצת בהיר, נוריד לו את החשיפה טיפה, תן לו קצת קונטרסט, סיימנו, התמונה מוכנה.
זה introduction ללייטרום. אני אשמח לענות על עוד שאלות אם יש, תכתבו לי באימייל או תכתבו לי דרך היוטיוב ואני יחזור אליכם עם וידאו תשובה. תודה שצפיתם, אני רועי קטנן מסטודיו קיי, ונתראה בצילומים או נתראה בשיעורים. מודה לכם, שיהיה לכם יום נהדר.